אם מישהו מסתדר עם אקמול לצורך העניין, אז זה לא צריך קנאביס, אוקיי? אז זה האנלוגיה. עידו גל רזון, לוחם, נכה צה"ל, מתמודד עם PTSD מאז השירות הצבאי שלי. היום אני חי עם סימפטומים. ההפרעה הפוסט-טראומטית שאתם מדברים עליה, אני חי אותה. הנה יש לכם פה דוגמה, הטון שלי זה הפוסט-טראומה שלי, גם לחדרים ולטיפולים. שאתם מכניסים אותי עם בן אדם, הוא לא יכול לשמוע, למה? כי אתה יודע מה, אתם יודעים מה קורה לי עכשיו? ההתפרצות, האדרנלין, אני חוזר לקרב, אני מתחיל להזיע, מתחיל לרעוד. המוח שלי פה משדר לי רפלקסים של מצוקה וסכנה. רפלקסים שאני לא מתמודד איתם, והתרופות שהבאתם לי החמירו את המצב שלי. התרופות שלנו גרמו לי לשרוף את המיטה שלי לאמא שלי בחוץ. שרפתי את המיטה, הגעתי למסקנה שאני לא אשן יותר בחיים. למה אנחנו צריכים להגיע למצב כזה? עכשיו אתם מצאתם לנו לכל סימפטום מהמחלה הנוראה הזאת, כמה סימפטומים יש? עשרות סימפטומים, ומחמירים ומחמירים ומחמירים. הגוף שלי הגיע למצב של קריסה, הוא לא יושן, הוא לא אוכל, אין לו תיאבון, הוא חלש. כל התרופות, הכימיקלים שאתה אמרת, הכימיקלים, אין מה שבסופו של דבר גמרו אותי, אלפו אותי. ההתכווצויות של שרירים, התכווצויות דפיקות לב, עוד שנייה אתה הולך למות, ואתה גם ככה בפוסט-טראומה, אז התרופות לא עוזרות לך. עכשיו לכל סימפטום, אם אתה רוצה לאכול, קח את זה, אם אתה רוצה לישון, קח את זה. תרופות שינה, אתם נותנים לנו תרופות נגד חרדה, כי הם נותנים סימפטום של הגברת סרוטינים במוח. הגברת סרוטינים במוח, יש ל-MDMA, יש לאקסטזי, זה סמים. מי שפה בוועדה לרשות למלחמה בסמים, מבחינתי, זה סמים, אתם שיתקתם אותי. היום תראו אותי עם קנאביס רפואי, אני יכול לישון לפחות 3 שעות בלילה. זה דברים שלא יכלתי. לקום כל יום ולהחליף את המצעים שלך 3 פעמים בלילה ו6 פעמים ולהגיע למצב שאתה לא ישן 8 חודש, אז בטח שאני מתפוצץ עליכם פה. ובטח שאני אתנהג ככה ובטח שאני אצעק. על מי עוד אני יכול לצעוק? לשלם חשבון למשטרה, לעירייה? אני לא יכול לעשות כלום, לנטרל את עצמי. תראו, אתם מסתכלים עליי פה, אני מוזר לכם, אני עוף מוזר, נכון? למה אני עוף מוזר? כי כל הטיפול שלנו הוא כושל. אתם לא נותנים לנו טיפול פסיכולוגי ולא טיפול בכלל. אין גוף שמטפל בנו בכלל ועוזר לנו, שמגיע בכלל לרמה שאתה תיתן לי קנאביס בפציעה. אין דבר כזה. מה אתם עושים לנו? אתם נותנים לנו עשרות תרופות. הנה התרופות שלכם. הנה תראו, כל דבר ודבר אתם נותנים לנו תרופה לכל סימפטום, מאשר צמח אחד שעוזר לי להירגע, שנותן לי קצת חיוך, נותן לי מצב רוח, נותן לי לישון 3 שעות בלילה וגם עושה לי תיאבון. נותן לי תיאבון! ההורים שלי הגיעו למצב שהם שונאים אותי בגלל שנלחמתי בצבא שלכם. אני לא יכול להתמודד עם זה שאתם מונעים מאחים שלי! אחים שלי שאני סוחב אותם עם אלונקה עכשיו! איך יכול להיות שאני פוסט טראומה בא לפה להילחם בשביל אחים שלי? סוחב אותם כי הם מדממים, כי הם במחלקות פסיכיאטריות, כי אתם נותנים להם זריקות ואוי ואבוי תצעק. אם אני הייתי צועק ככה לטיפול, אתה תהיה קשור למיטה במחלקות שאתם עובדים בהן, ואתם תיתנו לי זריקה שתשתק אותי ל-48 שעות. ואיזה נזק זה עושה למוח, איזה קצרים. בואו תראו את חברים שלי לא יכולים להוציא משפט מהפה, הכל קצרים, כל המוח שלהם קצרים. 3 שנים אתם נותנים, הנה 3 שנים, צמח אחד.